בשעה הראשונה אמרנו שחלק מהמנהגים של ט"ו בשבט בחצרות חסידים יש שהיו מנגנים משירי הימים הנוראים. בחסידות אוסייתין אפילו היו מאחלים תחל שנה וברכותיה, ויש חסידויות ששרו שירים חדשים לט"ו בשבט, אבל אצל אדמו"רים רבים שרו את ניגוני הימים הנוראים, בהמשך לזה שזה לא רק ראש השנה לאילנות, אלא יש לזה גם הרבה משמעויות לאדם. אז הנה, זה מה שאנחנו עושים עכשיו, עם אחד השירים המזוהים ביותר, עם הימים הנוראים, אוכילה לקל, כאן בביצוע חדש של מקהלת נרננה, מקהלה חסידית, חדשה יחסית, חדשה וכובשת. אני ראיתי אותה כבר בכמה אירועים לאחרונה. בדרך כלל המקהלות החסידיות נחלקות לשניים, או כאלה ששרות מאוד מאוד מקצועי ועושות הרמוניות וקולות שלישיים ורביעים וחמישיים, זה סוג אחד. והסוג השני נשמע כמו המשך המאמר של הרב קוק, אבל לא, זה רק עניין מוזיקלי קטן. הסוג השני זה מקהלות ששרות ברגש, כלומר פחות מקצועיות אבל מלאות אווירה. אני חושב שבנרננה יש את השילוב של שני הדברים האלה, גם מאוד מקצועי, ותשמעו את זה בשירה, וגם רגש חסידי חם. אז הנה הביצוע שלהם לאוכילה. השם יקדוש הושיעו זוי אביורנו נוי ביד נפלו
נוחיל על הקל מניגוני הימים הנוראים, מיוחד לראש השנה, לאילנות, מקהלת נרננה בניצוחו של יעקב רוזמרין. אנחנו עוברים, לא עולים, יורדים להפסקת פרסומות, ואחריה... ונמצא איתנו על קו הטלפון אחד מהעיתונאים המשפיעים ביותר, אם לא המשפיע ביותר במגזר החרדי דתי, אבל לא ידענו שהוא גם מבין גדול במוזיקה, לא הוא יוסי אליטוב, עורך עיתון משפחה. שלום יוסי היקר, שבוע טוב. שלום מנחם. שמע, אז האורחים במסיבת חנוכה זה חבר'ה באמת מעולים, בין היתר מקהלת נרננה. תן לי מילה על הקשר שלך אליהם. תראה, מדובר בחבורה של אברכים חסידיים לכל דבר, ששרים שירה יהודית אותנטית, יפה, ונחשפתי אליהם באירוע שהם קיימו בביתו של חבר, מנחם גישייד, שערך 7 ברכות לפני כמה חודשים לביתו של מנחם הורוביץ, אחד העיתונאים מהמגזר הדתי. ופתאום ראיתי איך שיושבים אנשים שהם לא שומרי תורה ומצוות, ולא, בוא נאמר, לא עונים להגדרה של דתיים וחרדים, ושרים שירי נשמה יחד, ונדבקים ונסחפים באווירה. ומה שאפיין את הקבוצה הזאת של להקת נרננה, זה שקבוצה שלא מחפשת חידושים, או רוצה בוא נאמר, להדביק את הקצב ואת הקו ואת המוזיקה המודל היום. אלא להפך, היא הולכת אחורה, מברוש אחורה, היא מנסה מאוד מאוד להיצמד לשירה היהודית של פעם. בוא נאמר שהליווי המוזיקלי הוא ליווי מאוד עדין, שלא ממלא את מקומה של השירה, אלא מושר לצידה, אם אפשר לקרוא לזה ככה. לאחר מכן היו עוד איזה 2 אירועים, ובוא נאמר, התחלתי להמליץ עליהם בצד מיני חברים, ולא להאמין כמה אנשים שאינם שומרי תורה ומצוות ביקשו ממני את הטלפון שלהם ואמרו לי, בשמחה שלי אני רוצה שירה יהודית אותנטית, גם לא את השירה הקצבית והמודרנית עם הערשה האלקטרונית הזאת שאנחנו מכירים אותה בכל מקום. ואני יכול לומר לך שהם כבר הופיעו בכמה מקומות, והם פשוט הפכו לסוג של נקודה יהודית יפה. אתה יודע, הם מגיעים עם הלבוש החסידי, עם המגבעות הגדולות, הם מתיישבים מול מיקרופונים, ומתחילים עוד ניגון ועוד ניגון ועוד ניגון, ואתה שם לב שבמקומות שהם מופיעים, הנואמים הופכים לעוינים, כי הציבור כבר לא רוצה לשמוע אותם. אז מבקשים מהדוברים לקצר, שהחבורת, איך קורא להם אחד מאנשי תקשורת החילונים, חבורת הגורניקים, ככה קוראים להם. הם ביקשו אני לא אזכיר של חסידי גור, אבל הם יצאו מהאולפן רגע, באמת, ממש עם המלבושים של חסידי גור. הם מגיעים עם כל 7 המלבושים, ומתחילים לשיר, ועוצמים את העיניים כמו איזה טיש בסעודה שלישית, ולנו, מי שלמד בישיבות זה בשבילו לא חידוש גדול, אבל שאנשים שאין להם שום זיק של יהדות ומסורת, רואים את השירה הזאת, נדבקים, ואתה רואה שמשהו זז אצלהם בלב, וזה מאוד מאוד מפתיע. עכשיו, תראה, הרי היו לא מעט חידושים בעולם המוזיקה החסידית, והיום הרי כל בית שני זה אולפן, וכל יהודי נחמד אחר מוציא דיסק. ועדיין להיות חידוש בתחום הזה, זה אטרקציה, ואני חושב שאנחנו נשמע מהקבוצה הזאת, דווקא בגלל שהם מתנהלים בסוג של פיראטיות. אין להם אמרגנים, ואין להם קמפיין פרסומת, ואני לא בטוח שהם יכולים להרשות לעצמם, מעבר לבוא ולהופיע ולשיר. וגם לא מוצאים דיסקים כמו שאתה אומר, ולא מגיעים נטו לעשות אירוע. אבל השירה היא חסידית, האותנטית. אתה יודע, יש כמה אירועים שראיתי שהם גם נסחפים לשירי גור, המרשים, שהם כבר יותר כבדים גם על אנשים יום כמו, שלא מכירים את כל הדקויות הללו. ואתה יודע, בברית שזכיתי להכניס את בני לפני כמה ימים, הם הגיעו ושרו. מזל טוב. ואני אומר לך, תודה מנחם, הם גנבו את ההצגה. עמדו בתור אנשים לקחת כרטיסי ביקור שלהם, ואני הייתי בהלם איך הם מגיעים לכל כך הרבה אנשים שנמצאים בסקאלה הזאת של אשכנזים. האם אנחנו מחפשים אותנטיות? האם אנחנו גם הציבור הדתי והחרדי? עזוב את החילוני שמחפש את הנקודה היהודית. הציבור הדתי והחרדי נמאס לו מכל המקצבים ומכל האלקטרוניקה והמודרנות, מחפשים לחזור תשמע, במגזר הכללי יש פרויקט שנקרא של רביבו, שבאמת מחזיר את החילונים אחורה בשנים, בלי הבלגן, חפלה. האם זה מה שאנחנו מחפשים גם פה, לחזור לפרופורציות? אני חושב
יש איזשהו כמיהה אצל הרבה אנשים, בטח אלה, בוא נאמר, ילידי אנשי שנות ה-40, אנשים שהם כבר בעשור הרביעי לחייהם, שנפשם נקעה מכל המוזיקה האלקטרונית ומכל היבוא של המוזיקה המגוירת, ויש מהם רצון ללכת לשירי הנשמה, סטייל פרחי לונדון, רב שלמה קרליבך, השירים של רב דוד ורדיגר, כל אותם שירי נשמה שגורמים, עושים איזושהי תנועה בלב פנימה. והקבוצה הזאת לוקחת אותנו בחזרה אל השנים הללו, אבל בשירים היפים של השבעתי. אתה יודע שהשבעתי 6 פעמים זכר החנימול אצלנו לשמוע את השיר. מישהו חושב שהיה איזשהו טעות אצל המנצח שם. עוד פעם השבעתי ועוד פעם השבעתי. ובסוף הייתה קבוצה שלא ויתרה להם. עמדה לידם עוד הפעם ועוד הפעם. רוצים את השירה האותנטית, פחות קלידים, יותר נשמה, והקבוצה הזאת צריך לתת להם את הפוש שלהם, כי הם באמת אותנטיות נטו, 0 קמפיינים ו0 אמרגנות, ובכל הבליל של הצעקות שאנחנו מכירים היום, אני חושב שהשירה הזאת תכבוש, ויהיה זמן עוד שזה יהיה מסובך עוד להגיע אליהם. מה אתה אומר? לדעתך, גם אתה התחלת בציבור החילוני, מההיכרות שלך, הם גם לא נרתעים מסוג כזה. תשמע, הרבה מאוד דינרים אני מבין שהם מופיעים, אז הם לא נרתעים מסוג, גם לבוש, גם הדוסים האלה, חלילה, כן, במרכאות, מקבלים אותם, אולי זה סוג של קידוש השם גם אצלם. קודם כל הלבוש, שאתה רואה זמרים אצלנו, שמתחפשים כל הזמן להיראות כמו הזמרים ההם, הנוכרים, אלה שממלאים אולמות, אז זה מתחיל עם תסרוקות ואיפור תלבושות ותלבושות וכוריאוגרפיה וריקודים. עכשיו כן, ככל שבוא נאמר הולכים רוורס ומנסים לייבא כל מיני דברים, אז שוכחים, ואז גם שמביאים גם את הקלידים הצעקנים ואת המוזיקה הרועשת, ובסוף מה נשאר? נשארים רק הפסוקים שהם נמצאים בסוג של גלות אצל קבוצה נחמדה של אנשים, אבל אין קשר בין עכשיו, שאתה בא ורואה אברך חסיד גור שיצא עכשיו מהשטיבל, עם מגבעת גדולה, עם חליפה שחורה, מתיישב בכיסא ברצינות כאילו בא למסור שיעור מוסר, ואז הוא מתחיל לשיר ומתנדנד ושר ועוד ניגון ועוד ניגון, ובדרך כלל הם שרים ניגוני נשמה של שירי קרליבך שאנחנו כל כך מכירים, או השירים העתיקים של רב מרדכי בן דיוויד מהשנים סוף שנות ה-70, או את שירי הנשמה שנכנסו בשנים האחרונות. כאן ניגון וכאן שיר, ואתה רואה הם סוחפים את כולם בשירה, ובסופו של דבר האותנטיות היא זו שמנצחת. ואגב, הם התברכו גם בקול מאוד יפה, קול ככה אנחנו נשמע כאן באולפן, כאן באולפן. כן, אז אני באמת מברך אותם שיהפכו מתופעה ביזארית של כמה מקומות למשהו יותר מיינסטרימי, כמו שאומרים. מעניין לשמוע ממך פרשנות חסידית של מוזיקה חסידית, יוסי. כן, אני מגיל קטן מנחם, הייתי תמיד, איך נקרא לזה, חולה מוזיקה. כל תקליט או דיסק שהיה יוצא, מהתקליטים של פרחי לונדון, שהייתי ילד בן 7 בארגנטינה, הייתי עושה את המוות להורים שישיגו את התקליטים האלה. בוא נשכח את מרדכי ופריד, צריכים לתת להם את הקרדיט. כן, נכון. טוב, יוסי אליטוב. חג חנוכה שמח. חג שמח, תודה רבה שדיברת איתנו על הקאט. ויחי האותנטיות כמו שאומרים. תודה יוסי, תודה רבה יוסי אליטוב, חג שמח.